אז איזה צבע אתה הכי אוהב? כל הכבוד! כל הכבוד! הרז, איזה צבע? איזה צבע הכי טוב לנו? כן? כל הכבוד! לא! לא! כן! זרקת את האדום? בדיוק! כן! כל הכבוד! תבחר כדור! כל הכבוד! יודעת מה? נעשה שהוא לא יהיה באמצע. הנה, אני עושה שהוא לא באמצע. ארז? תבחר כדור, ארז. ארז, תבחר כדור. תבחר כדור. תבחר כדור. זה בסדר, אני אוהב אותך גם אם תיקח את הצהוב, אתה לא צריך לקבל אצלי. כל הכבוד! חמוד. עכשיו אני יודע שאתה הבן שלי.